נציב יום, שלומי חברה, בן שולמית, שיזכה במהרה לרכוש בית קרקע טוב, ללא הלוואות. במקום של תורה עם שכנים טובים ועצים ירוקים, יחד עם כלים לתורה, אווירה, וחסד, ואהבת ישראל, ועשירות, עם נושאי כליה בדרך לענווה, אמן. <laughs> איזה ברוכב. עצים ירוקים זה הכי קל, זה נמצא בכל מקום. אתם מכירים עצים בצבע אחר? אנחנו עכשיו מדברים במהות השבת והשמחה בה בחלק זן. מדוע לפעמים העשירים יורדים מכל נכסיהם? כאשר האדם מהרהר בעסקים ביום השבת, אינו רואה סימן ברכה והצלחה בעסקיו. לפעמים זו הסיבה שהעשירים יורדים מנכסיהם ואינם רואים ברכה במעשה ידיהם. מפני שהם הרהרים בעסקים בשבת, ובזה פוגמים בכבודה של השבת, שהיא מקור הברכה והשפע. מעשה ביהודי אחד, שהיה עשיר גדול וירד מנכסיו. מעניין למה כל פעם בסיפורים, במעשיות, כתוב מעשה ביהודי אחד. ואם יגידו מעשה ביהודי, מה צריך את האחד? יהודי זה אחד, לא? אולי זה אחד מיוחד? כל סיפור זה אחד מיוחד. אולי שהוא אחד מיוחד בסיפור הזה. מעשה ביהודי אחד, אשר היה עשיר גדול וירד מן נכסיו ושוב התעשר כבתחילה, ירד ועלה, ואחר כך שוב ירד, כמו הגרף בבורסה. ושאלו את הרב הקדוש רבי שלמה מזוויל, אותו תגן עלינו אמן, מדוע הוא ירד תמיד מנכסיו, ולאחר מכן הוא חזר. השיב הרבה, מפני שהוא חושב על העסקים בשבת קודש, ואם היה נזהר לא לחשוב בהם בשבת קודש, היה מתעשר ולא יורד שוב. סיפר הרב החשוב רבי פנחס בלנק, זיכרונו לברכה, כאשר אדם זה בעצמו בא לרבי מזביל, והתאונן על מצב פרנסתו, אמר לו הרבה, כשאתה הולך בשבת לכותל, אל תלך דרך השוק. כשאתה עובר שם, סוחרים הערבים מרמזים לך בענייני מסחר. ואתה חושב על העסקים בשבת, וזאת הסיבה שקשה לך מאוד הפרנסה ואינך רואה סימן ברכה במעשה ידך. תראו כמה מחשבה בשבת יכולה להפסיד או להרוויח. כתבו הפוסקים, כאשר אדם דואג וטרוט בשבת מאיזשהו דבר ואינו מסיח את דעתו מכך, ועל ידי כך אינו מתענג מן השבת, ולא חושב כאילו כל מלאכתו עשויה. לפעמים הישועה הראויה לבוא לו עלולה להתעכב מפני כך. לפעמים עקב כך הוא עלול להפסיד את הדבר בעצמו שממנו הוא דאג בשבת המלכה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו יום של שמחה להתדבק בו איך אומרים ביידיש? חלאס כל <שבוע> השבוע היית טרוד בענייני העולם הזה ועכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לך שבת באין נפש תנוח תתן לך שבת מנוחה שבת של עונג שבת של שמחה שבת של מלכות השם בעולם, תכיר בכל הטובות שהשם הרעיף עליך, עכשיו אתה מוצא זמן, עכשיו עוד בעניינים שמטרידים אותך ואתה לא מתענג בשבת. מעשה היה בליל בדיקת חמץ בשנת תשמח, נכנס גנב. לביתו של הרב הגאון הרב מיכאל יהודה לבקוביץ' זיכרונו לחיי העולם הבא, באמצע הלילה. וגנב סכום כסף גדול בסך עשרה אלף דולר. אז כסף היה מוכן להדפסת הספר מנחת יהודה על גיטין. ואמר הרב לתלמיד, שהוא ערך חשבון נפש, מדוע ערה לו הדבר הזה? ואמר בגלל שהיה טרוד בשבת. בשבת אחר הצהריים הוא הלך למסור שיעור והרבנית הלכה לבקר את אחותה כיוון שהם לא היו מטלטלים את המפתח הניחו אותו ליד החלון, ליד, ליד הדלת בחלון ופעמים הייתה מטרידה אותה המחשבה שמא איזה גנב הבחין שהניחו את המפתח שם ויוכל לבוא ולהיכנס והגיע למסקנה שאותה מחשבה של טרדה ביום שבת הייתה חסרון במנוחת השבת, ולכן נענש בגניבה מביתו. בדיוק ממה שהוא חשש, זה מה שקרה. מדובר על אחד מגדולי ישראל. בשמיים גדול וקטן חד הוא בעניין השבת. ואדרבא, מהגדולים מה נדרש לפי הכרתם והבנתם יותר. שימת לב שלא להצטער ולא להיות טרוד, אלא להיות מעונג בשבת, ושמח בה ובתלמוד תורתה. ממעשה זה לומדים. כאשר אדם דואג וטרוד בשבת, מאיזה דבר, אפילו אם הטרדה מוצדקת, הוא עלול להפסיד בעקבות, ו... בעקבות כך את אותו דבר שממנו הוא דואג. בשבת חייבים להסיח את הדעת מכל תרדה ודאגה. וצדיקים אכן היו נזהרים מאוד מכך. ואם הראה שהיו טרודים מאיזה דבר, הם תלו בכך את המאורעות אשר אירעו עימהם. ועכשיו סיפור שלא הרבה יודעים. מכירים את השמות היוצאים מזה? אבל את הסיפור עצמו לא רבים יודעים. איך מנהל בנק הפך להיות עשיר גדול. הסיפור המופלא אירע עם הרב שמואל שטראוס, זיכרונו לברכה. היה זה כאשר הוא גר בעיר קר, קרלס רואה שבגרמניה. לפרנסתו עסק בניהול בנק קטן ואנשים רבים סמכו עליו והפקידו אצלו את כל חסכונותיהם ומכך הייתה לו פרנסה. יום שישי אחד השתתף רבי שמואל בשמחת ברית מילה. לכבוד השמחה הוא לבש את בגדי השבת بل احرسم حتى بريد ويمشي لحابات قد مسبر شعود نصفات بلال شبات ش متفلات متفيلات ليل شبات بلختو رحوب رحوب مي ادم اب حين فتا كيس تفوح للتدهيمات الرباع התברר לו שכל כספי הפקדונות הצרורים בשקיק בד נמצאים בכיס מעילו. ניער בשמואל מיד במקום את מעילו משקיק הכסף והלך לביתו במקום הומה אדם. לקח את המעיל, ניחר את הכל, נשפך הכל לרצפה, לא דחה את זה ברגל ולא כלום, על המקום, והלך לביתו. כל השבת השתדל להסיח את דעתו מכל כספי הפקדונות הרבים שהופקדו אצלו, ולא סיפר על כך מאומה לבני ביתו. כל השבת שמח שמחה גדולה ועצומה בשמחתה של השבת. ושר את כל הזמירות של שבת מתוך שמחה רבה וחדווה עצומה. לאחר שעשה הבדלה, נחפז ללכת לאותו רחוב, והנה נס גדול. באותו מקום, בפינת הרחוב ההומה מאדם, היה מונח כל צרור הכסף הרב. למחרת עבר שם משה למחוז ששמע שרבי שמואל ישר ונאמן ומנהל בנק באזור החליט שכל כספי המחוז כולו יופקדו בבנק של רבי שמואל שטראוס. תוך מספר שנים הוא הפך לעשיר מופלג. חצר שטראוס בירושלים מפורסמת מאוד, אותה תרם מי? רבי שמואל מכספו. ובה התגוררו גאוני עולם, וגדולי בעלי המוסר. אחרי שהערבים כבשו את המקום, הם קראו לשכונה הזאת שכונת מוסררה, על שם גדולי בעלי המוסר שהתגוררו בה. אז היא נקראת מוסררה, וזה תרם מעשירותו המופלגת, רב שמואל שטראוס. וכל זה הגיע לו בזכות, שהוא לא טלטל בשבת את הכסף, והניחו במקום הומה אדם, על דעת שזה יעלם. זה עיר של גויים, אין השבת אבדה. מי שמוצא, זכה. איי, איי, איי. אתם רואים? ולא רק זה, אלא השיח דעתו כל השבת, והיה בשמחה עצומה. מיד הקדוש ברוך הוא פרע לו. שמחתי בשבת ונושעתי ממס הכנסה. סיפר הגאון, פלוני אלמוני, שפעם אחת בשבת קודש בעיר חולון, דיבר בבית הכנסת בין קבלת שבת לערבית. על הכוח של השמחה של השבת, שמי שמסיח דעתו מצערו, מובטח לו שיזכה לישועות גדולות, כמו שמובא בספרים הקדושים. אחר מספר שבועות קשר אליו יהודי מהעיר חולון, וסיפר שביום שישי הסמוך באו אליו ממס הכנסה לחנות, בדקו את כל המסמכים, וחייבו לשלם קנס בסך 115,000 שקלים. והוא זכר את השיעור בקבלת שבת על כוחה גדול של שמחת השבת, והסיח דעתו מכך במשך כל השבת כולה, והשתדל בכל כוחו לשמוח כל השבת בשמחתה של שבת המלכה. ביום ראשון הודיעו לו ממס הכנסה שחלה טעות, טעות גדולה. הוא חייב רק חמישה עשר אלף, וכך נוכח מיד לראות כיצד נושע בישועה גדולה ומיידית בזכות העצומה של השמחה בשבת המלכה. חתונת הבת בזכות שמחת השבת. על אם הדרך לעיר קוצק שבפולין גר יהודי אחד שהייתה לו בת שהגיעה לפרקה ולרש אין כל כדי להסיע ביקשה ממנו אשתו שייסע לקוצק להתברך אצל הרבה מקוצק ואכן נסע והזכיר עצמו לפני הרבה, רבי מנחם מנדל מקוץ, זכותו תגן עלינו אמן. אמר לו הרבה, סוע לביתך, תהיה כל השבת בשמחה, ותהיה לך ישועה גדולה. נסע היהודי לביתו, וכל השבת הביט לכל הכיוונים. האם מישהו יביא לו כסף? נוכח שאין קול ואין עונן. אחרי כמה חודשים, נסע שוב להזכיר עצמו לפני הרבי מקוצק. שוב אמר לו הרבי, תהיה בשבת בשמחה ותבשע. כל השבת חשב על מה שאמר לו הרבי, להיות בשמחה. לקראת צאת השבת, להתעצב. שעדיין לא נושע. לא הבנתי, מה הוא חשב, שבשבת יכניסו לו את הכסף? בשבת? והנה לקראת הערב, לפני צאת השבת, פתאום הגיע אליו איזה גוי שהכיר אותו, וראה אותו בחלון, שאל, מה שלומך? אתה נראה כל כך מודאג. אז סיפר לו את הצרה שיש לו, שהוא רוצה להשיא את ביתו ואין לו כסף. אמר לו, הגוי, אני יכול לתת לך סכום גדול בהלוואה. אחר מספר ימים, שמע שלפתע מת הגוי, שלווה לו את הכסף. וכל הכסף נשאר אצלו, והסית ביתו בהרחבה גדולה, בזכות השמחה, בשבת המלכה. ברכת השם את העשיר. זו השבת. מי אומר זאת? חכמים זיכרונם רכה בירושלמי שבת. אומרים על הפסוק, ברכת אדוני היא תעשיר, וזה פסוק במשלי כב' אומרים שזו השבת. ומה המשך הפסוק? ולא יוסיף עצב, עם מה? מתי היא תעשיר? מתי שלא יוסיף עצב עימה. כלומר, אם אדם נזהר מכל מיני עצב בשבת, הוא זוכה לברכת העשירות בזכות השבת המלכה. זה חכמים, זכרונם לברכה, בירושלמי. מידת השמחה היא סגולת השבת. הרב הקדוש רבי מנחם מנדל מרימינוב, זכותו תגן עלינו אמן. במנחם ציון עמוד סב, אומר שלכל מצווה ישנה סגולה מיוחדת לזכות על ידה לאיזה דבר ולאיזו מעלה. בסגולת מצוות השבת היא מצוות השמחה. ולכן יש להרבות בשבת, בשירות ותשבחות. מתוך שמחה גדולה, ועל ידי כך זוכים לכל ההשפעות הרוחניות והגשמיות. על ידי מצוות השבת זוכים למידת השמחה, להיות תמיד בשמחה גדולה, ולזכות לעשות תמיד את המצוות מתוך שמחה גדולה, ולהיות שמח בחלקו תמיד. גלות מצרים התקצרה לישראל בזכות השמחה בשבת. כתבו חכמים, זיכרונם לברכה, בשמות רביות חטא. בסוף ימי גלותם של ישראל במצרים, בשמונים שנה האחרונות שהיו שם, שמרו ישראל את השבת. והיו בני ישראל מתאספים בשבת, ומוציאים את המגילות שקיבלו מאבותיהם, שכתוב בהן שהם עתידים לגאל ממצרים, והיו משתעשעים ושמחים עמהן בכל שבת. אפשר לבאר זאת, שבזכות שהיו שמחים ישראל במצרים ביום השבת, והיו משתעשעים במגילות ושמחים עמהן, בזכות זה התקצרה גלותם מארבע מאות שנה שנגזרה עליהם להיות במצרים ונגאלו ישראל ממצרים לאחר מאתיים ועשר שנים בלבד כי גדולה מעלת השמחה בשבת לבטל את הגזירות מעל ישראל ולגאול את ישראל מגלותם כמו שכתבו חכמים זיכרונם לברכה שמות רבה כה אלמלא שמרו ישראל שבת אחת כהלכתה, היו מיד נגאלים. והזוהר הקדוש מבאר בתיקוני זוהר כ"א, ששמירת שבת כהלכתה, פירושו הוא שהיו שמחים בשבת. אתם שומעים? שמירת שבת כהלכתה, להיות שמחים בשבת. כי על ידי שהיו שמחים ישראל ביום השבת, היו מבטלים את כל כוחות הקליפות, ולכן היו מיד נגאלים גאולת עולמים. ויהי רצון שנזכה מהרה לגאל בגאולת עולמים, במהרה בימינו אמן, בזכות ישמחו במלאכותך שומרי, שומרי. שומרי שבת, וקוראי עונג שבת, ישמחו במלכותך שומרי, שומרי שומרי שבת, וקוראי עונג שבת, עם מקדש השביעי שבת. עם מקדש מקדש שבי שבשבת ישמחו במלכותך שומרי, שומרי שבת, בקורעי עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי, שומרי שומרי שבת, וקוראי עונג שבת, שבת שלום. רבי חנניה ברגע שיאמר עושה הכל זאת ישראל לפיקוח, הרבו לעם תרעו ובשרו שנה אמור על הנוער ושלמחן צא בגוי יחדים תרעו, יהדיר.